אוקיי, כעת אנחנו מסוגלים ללכת ולבנות את ה-consumer, שזה תוכנת ה-WinForm שבנינו, בשביל לצרוך את השירות. דבר ראשון, בואו נקרא לטופס שלנו, קלקולטור פורם. עכשיו בואו נעצב אותו. אז נגדיר את ה-UI של הטופס, בואו נבנה אותו. ניקח כאן מספר ראשון, ניקח תיבת טקסט, עבור המספר הראשון נקרא לה txt num1, נשכפל את זה כך שיהיה לנו אפשרות להכניס את המספר השני, נקרא לה label second number, ולתיבת הטקסט נקרא txt num2. נרשום פה txt num2 ונגדיר לחצן שיראה את תוצאת החישוב שמתבצעת על ידי הסרוויס בשרת. נקרא ללחצן הזה btn, בוא נניח add, אנחנו רוצים לבצע פה פעולה של חיבור כרגע, ויש לנו עכשיו את ה-user interface שמסוגל להשתמש בשירות שלנו. נגדיר פה קלקולטור, ונגדיר שהטופס ייפתח במרכז המסך. אוקיי, אז איך אני מתחבר לשירות? דבר ראשון, אני צריך פעם אחת להתחבר למסמך ה-WSDL בזמן הפיתוח, בכדי להביא אותו אליי, ודרכו לבנות מחלקות שנחשבות כמחלקות פרוקסי, ויהיו מסוגלות, בזמן שהאפליקציה רצה, ללכת ולהשתמש עם המחלקה האמיתית שנמצאת בשרת. לצורך כך, אנחנו צריכים לראות איפה מפורסם המסמך הזה. אז אנחנו חוזרים להוסט, והמסמך הזה ראינו שפרסמנו אותו בכתובת הזאת, HTTP 127.0.0.1, פורט 6065, והוא נגמר ב-WSDL, אבל אני מעתיק את הכתובת הזאת, חוזר בחזרה לתוכנת הלקוח, ועכשיו אני רוצה להריץ ולהתחבר לשירות עצמו. בשביל שאני אוכל להתחבר לשירות, או יותר נכון לקובץ ה-WSDL, השירות חייב להיות באוויר פעיל בשביל לחשוף את המסמך הזה. אז אני רואה כרגע שהקונסול הוסט שלי מושחר, ולכן אם אני אריץ את התוכנית רק הוא ירוץ. אז בואו נריץ אותה. וכעת הקונסול רץ, אז אני יכול לחזור לויז'ואל סטודיו. הרצתי את זה דרך אגב עם קונטרול F5 ולא F5. ועכשיו אני יכול ללכת לקונסיומר שלי, לרפרנסז, מקש ימני, ולהגדיר פה Add Service Reference. כאן נוצר לי טופס שאומר לי איפה בדיוק יושב המסמך הזה של ה-WSDL. אז אנחנו יכולים להדביק את המסמך וללחוץ על Go. אני רואה שהוא מאתר את המסמך, מצא לי שיש לי קונטרקט שנקרא, או יותר נכון סרוויס שנקרא קלקולטור, קונטרקט אי קלקולטור, שבו יש ארבע פונקציות. עכשיו נקודה מאוד מאוד חשובה זה ה-namespace. מה שקורה, הטופס הזה הולך ליצור לי מחלקות פרוקסי, שאני בתור קונסיומר הולך לעבוד עם המחלקות פרוקסי ולא עם המחלקה האמיתית של הקלקולטור, מפני שאין לי גישה אליה. היא גם לא יכולה להיות אצלי, חייבת לרוץ בשרת, כי יכול להיות שהיא משתמשת עם כל מיני משאבים שנמצאים בשרת. בגלל שהמערכת הולכת ליצור לי מחלקות אוטומטית, אז היא אומרת לי באיזה namespace אתה רוצה שאני אגדיר את המחלקות האלה. אז אנחנו כרגע נמציא איזשהו שם של namespace בשביל שבתוכו יהיו המחלקות האלה, וחשוב שזה יהיה שם של namespace הגיוני. אז בואו נקרא לזה קלקולטור דמו. עכשיו חשוב שהשמות של המרחבי שמות של ה-namespace יהיו תמיד טיפה שונים או לגמרי שונים משמות של מחלקות ושמות של interfaces, אחרת זה יכול ליצור לנו צרות אם שם של namespace הוא זהה לשם של מחלקה. אוקיי, אחרי שהגדרתי את כל ההגדרות האלה, אני לוחץ על OK, והמערכת מאתרת את קובץ ה-WSDL, מורידה אותו, בעצם אני רואה שהיא חושבת, ויוצרת לי כמה דברים בצד של הקונסיומר. קודם כל אני רואה שהיא יצרה לי פה תיקייה של Service References, ובו אני רואה את השירות שלי, קלקולטור דמו.
בנוסף, אני רואה שהמערכת הוסיפה לי קובץ AppConfig, ובו אם אני אפתח אותו אני אראה כל מיני הגדרות של איפה נמצא השירות, מה ה-endpoint, אני יכול לראות כאן את ה-endpoint, address, binding, contract, אוקיי? אני יכול לראות כל מיני הגדרות לגבי איפה נמצא השירות עצמו מבחינת איפה הוא באמת רץ, זה יהיה באדרס, וכל הדברים האלה כתובים לי בקובץ AppConfig. והקובץ הזה נבנה אוטומטית בצד של הלקוח. כל מה שנשאר לי לעשות עכשיו זה להיכנס ללחצן add ולהשתמש עם מחלקות הפרוקסי בכדי להשתמש בשירות כשהאפליקציה רצה. אז בואו ניכנס ללחצן add ונבנה אובייקט ממחלקת הסרוויס. והאובייקט שלנו, השם שלו תמיד יהיה שם של המחלקה, כלומר קלקולטור, עם הסיומת client.